שבכל הלילות אנו אוכלים בין יושבים ובין מסובים, בין יושבים ובין מסובים. הלילה הזה כולנו מסובים, הלילה הזה כולנו מסובים. עבדים היינו לפרעה במצרים, עבדים היינו, אתה בני חורים, עבדים היינו, אתה בני חורים. אילו הוציאנו ממצרים ולא עשה בהם שפטים, דיינו, דיינו, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו. והקדוש ברוך הוא מצילנו בידיו, והקדוש ברוך הוא מצילנו בידיו, והקדוש ברוך הוא מצילנו, מצילנו בידיו. שלושה עשר מי יודע, 13 אני יודע, 13 מידיה, 12 שבטיה, 11 כוכביה, 10 דיבריה, 9 ירחי לידה, 8 ימי מילה, 7 ימי שבתא, 6 סדרי משנה, 5 חומשי תורה, 4 אמהות, 3 אבות, 2 לוחות הברית, 1 אלוקינו. אלוקינו, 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 שבשמיים ובארץ.